שלום, בוקר טוב, מסכת סוטה, דף ל"ד. הסוגיות של הדף הזה הן פשוט יכולות למלות עשרות דפי אגדה. נתחיל בשאלה הפשוטה, איך נשאו המרגלים את האשכול? יש איזה 12 שיטות ראשונים. רש"י אומר, טורטני. טורטני וטורטני דה טורטני. הפירוש הוא בפשטות שזה מסעוי, בצורה של מסעוי. אבל איך הייתה הנסיעה? הנסיעה הייתה, תדמיינו שני מוטות מקבילים, ואחר כך שני מוטות שיוצרים איקס על שני המוטות המקבילים. זאת פגישה אחת. יש שיטה אחרת שהיו שני מוטות, ועל גבי שני המוטות היו עוד שני מוטות. אם בראשונה זה בצורה של X, בשנייה זה בצורה של מלבן כזה. וזה רק חלק מהגישות, יש כאלה שאומרים שהיה כאן דאבל X ועוד כהנה וכהנה. בהמשך אנחנו עוסקים בעובדה שכלב הולך להתפלל אצל האבות. ולכאורה מכאן מוכח שאפשר להתפלל אצל המתים. שיבקשו עלינו רחמים. וכך באמת כתוב שבתעניות גשמים הולכים לקברים. וכך אומר המגן אברהם, כדי שיבקשו המתים רחמים עלינו. וכמובן, העירו הפוסקים, הבח ועוד אחרים, שוודאי אין לעשות את זה. אלא מתפללים, לא שמתפללים אלא מתים, שהם יעזרו לנו, שיבקשו עלינו רחמים, אלא מתפללים... אל הקדוש ברוך הוא שיושיע אותנו בזכות המתים. למרות שבפשט של הגמרא שלנו לא משמע כך. בפשט של הגמרא שלנו משמע שהוא פונה אל האבות, כי הוא אמר, בקשו עליי רחמים. יכול מאוד להיות שאין איסור לבקש מהמתים שיבקשו מהקדוש ברוך הוא. יש איסור לבקש מהמתים ש... הם בעצמם ירחמו עלינו, כי המתים אין להם כוח עצמו. מבואר שמשה ביקש, התפלל על יהושע, שלא ייפול בעצת המרגלים. כמובן שזה מעורר מיד שאלות רבות בקרב הפרשנים, למה רק על יהושע? למה לא תתפלל על כלב? ולמה על כלב? ולמה לא על כל השאר? אז לגבי השאלה למה יהושע ולא כלב, יש כמה תירוצים. בתרגום יונתן כתוב שמשה קרא ליהושע בן נון יהושע, מכיוון שהיה לו פחד מיוחד על יהושע. למה הוא פחד במיוחד על יהושע? כי יהושע היה אדם אינוותן מאוד. הוא פחד שבגלל אינוותנותו, אז הוא יכנע לדעת המרגלים. זה כיוון אחד. יש כיוון שני. הרי כתוב שיהושע אמר למשה על דד ומדד, אדוני משה כלהם, כי שהם אמרו, משה מת ויהושע מכניס. משה פחד שהסיבה שהוא יהיה שותף עם המרגלים, זה כדי שמשה ימשיך להניג אותם, כדי שאי אפשר יהיה להגיד שמשה... שיהושע הוא זה שיניק. המהר"ל מציע אפשרות נוספת. יהושע הוא התלמיד המובהק של משה רבנו. אם הוא ייכשל בעצת המרגלים, אז יגידו שמשה רבנו בעצם אחראי לעצת המרגלים, כי הרי לא יעלה לדעת שכלב יעשה, יהושע יעשה משהו בלי שמשה רבנו אמר לו. הכלי יקר מציע שמשה חשש שיהושע ילך ויוציא דיבת אחיו, ממש כמו יוסף. ומה שלא התפלל גם על גדי בן סוסי, הוא שמח על זה. ברי שהנשיא של שבט מנשה ילמד משבט אפרים. המשך חוכמה כותב שמשה פחד, שאם יהושע שהיה הלוחם הגדול במלחמת עמלק, הוא ירפה ידיו מיושבי הארץ, אז כולם התייאשו. זאת אומרת, מלא מרגלים, מרגלים, אבל יהושע, שהוא הפייטר של מלחמת עמלק.
יש כאלה שאמרו שדווקא יהושע, שלא היה דעתו אחד בפה ואחד בלב, היה צריך חיזוק. מכיוון שידעו שדעתו שונה מהם, ינסו להזיק לו. אבל כלב שיחק אותה דיפלומט, אז מכיוון שהוא שיחק אותה דיפלומט, הוא הסתיר את דעתו, אז משה הבין שאין חשש שהם ינסו לעבוד עליו, כי הם חשבו שהוא יהיה אחד מהם, בניגוד ליהושע שאמר את עמדותו בקול גדול. מכיוון שאמר את עמדותיו, אז הוא חשש שדווקא עליו הם ינסו להשפיע. שלום שלום ובוקר.